רגל, אמיר רגל, רגליים, להכניס, אמיר להכניס רגליים, להכניס רגליים. אבא, כן. אמיר לא מכניס רגליים ואני מבקשת לשים רגליים. אבא, הוא לא מקשיב לי, אמיר. אז תכווני לו את הרגל פנימה. הפתק מאחור. איפה הפתק? שיר, את רוצה לעזור לה? הפתק בפנים. אני מכבד את הטלוויזיה, שיר. לא. לא, זהו, אמרנו אחד אחרון. לא. אמיר צוק. מי רוצה לבחור סיפור? שיר, את רוצה להגיד משהו לאמא בלונדון? למסור לה משהו? אני אשלח לה את הסרט. אני אשלח לה את הסרט. איפה היא נמצאת? באנגליה. אז את רוצה למסור לה משהו? אני אשלח לה את הסרט. את רוצה להגיד לה משהו? לא. אבא, כן, מה את רוצה להגיד לה? אמיר לא שיהיה לך חברים. אבא, שיהיה לך חברים שבאבא ושיהיה לך... אני קצת אסלם. רגע, לפני שאני מצלמת, את רוצה להגיד משהו לאמא, נועם? אני. תביא את הבגדים של אמיר. אני. כן, תגידי. עכשיו. כן, עכשיו. שיהיה לך חברים טובים ושיהיה לך חברים אבל ושיהיה לך כיף שם ושלא תתגעגעי אלינו. את מתגעגעת כבר? כן. ואיך היה לך בגן? איך היה לך בגן היום? כיף. מה עשית שם? מחר יהיה לי כיף יותר. למה יהיה מחר יותר כיף? כי יהיה מתנפחי. ביי. נועם, למה הדלקת את הטלוויזיה? תכבי בבקשה. לא, אבל עושים כיפים פה. לא, תכבי, אמרנו אחד ואחרון. אני לא יכולה. אז תביא, אני אכבה. מה את רוצה להגיד לאמא? מה את רוצה להגיד לאמא? שאני אשלח לך את הסרט? את רוצה לספר לה איך היה לך בגן היום? לא להדליק, לא להדליק. אני אדליק ואחבר. לא, זה הורס את הטלוויזיה. נועה, מה את רוצה להגיד לאמא? לא עשו דבר, אני רוצה לצלם. כן? לצלם. תצלמי. אוהבים כל המשפחה. אבל תגיד את זה עוד פעם. אוהבים כולנו. לא, די. אני יודעת לצלם.